טוב, אז היום שקניתי סוני אנג'ל סיאם. אז בואו נעשה פתיחה. גם אריאל פה. אני רוצה... הוא הכי חמוד, הוא הכי פרשי. אני רוצה את זה, או את הסיקרט. תראו, היא רוצה או את הכוכב ים, או את הסיקרט. אחד מהסיקרט. כן. הוא נראה יותר שעלם סבבה. עוד שם דבר בטירוף. חכי, היא צריכה לעשות... אני פה, מעונה. אל תסתכלי, יותר את עיניים. וואי, איך מסתכלת? נראה לי זה... וואי, מה זה? נראה לי הסדרה של הדברים. תעצמי עיניים. רגע. את לא רע. של הכובע. טוב, בוא נראה מה יצא לה. היא לא רואה את העיניים. רגע, אל תפתחי. חכי. מה זה זה? צריכה לפתח. זה המונה הפכה. קיבלתי מונה הפכה. רגע, תראו מה יצא לה. את הסיקרט. לא, את הסיקרט. כי אין פה, זה לא המונה הפכה, זה שואו. כן, נכון. אני שמה אותו פה, כי אני רוצה לראות לאמא שלי. לא, תעשי את זה ככה. לא, אני יודעת. ככה, רגע, אבל תפתחי אותו ככה, מה? אבל לא, עושים את זה גם בסקרט. לא, אני לא רוצה בסיקרט. למה? אבל דווקא זו הסדרה הכי חמודה. הייתי אומרת לך שזו הסדרה הכי חמודה. אבל אין אותה. יש לך באמת מאוד לבורי? אנחנו מספיק חמודה. טוב. אין את הבון אף אחד בכלל פה, זה הסיקרט, אני אומרת לך. טוב, וזהו, ביי.